היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לעינב. חג לשמח וזר לפורח, היום יום הולדת לעינב. תודה. מה? חשבת שאני לא אבוא? באמת נראה לך שהייתי שוכחת יום הולדת שלך? עד היום עוד לא קרה שלא חגגנו ביחד, ואני לא רואה שום סיבה שלא נחגוג ביחד גם השנה. זוכרת יום הולדת שלך שנה שעברה? כמה השתוללנו. תראי איזה בלונים יפים הבאתי לך. איפה נשים לך אותם? וכאן את מצליחה לראות אותם? בחרתי לך רק צבעים שמחים. והבאתי הכי הרבה סגול, כי אני יודעת שזה הצבע שלך. התגעגעתי אלייך. חסרה לי המון. את יודעת שאני עדיין משתדלת לקום כל יום ראשון ורביעי לריצות הבוקר שלנו? כשאת כבר לא מגיעה אליהן. זוכרת שתמיד אמרת ריצות הבוקר זה הזמן הקדוש שלנו? איפה את ואיפה הזמן הקדוש שלנו? את ההרשמה לאוניברסיטה ביטלתי, כי בלעדייך זה כבר לא יהיה אותו הדבר. שלחתי להם מכתב, בטח יקבלו אותו עוד כמה ימים. לא נראה לי שיעשו לי בעיות עם המקדמה. זה לא שאני לא יודעת בחיים, זה פשוט לא זמן טוב עכשיו. ככה אין לי סבלנות לכלום. וואי, תראי מה השעה. מה, אני אלך? טוב, חמודה שלי. שיהיה לך יום הולדת שמח. אני מתה עלייך. אני אקפוץ בהמשך השבוע. ביי, יפה. על פי הדיווח הראשוני של המשטרה שמתקבל עכשיו, יש כאן לפחות 10 הרוגים ועוד עשרות פצועים, והמספר הרשמי הוא כ-30, מהם 5 קשים. שלנו זה כל הפצועים פונו לבתי החולים. תן לי רגע דקה. איזה את נשימה. יש איזה שיר של שרית חדד שמסתובב לי כבר זמן בראש. איזה שיר. שמע ישראל אלוהי, אתה הכל יכול. נתת לי את חיי, נתת לי הכל. בסדר, שיר יפה, אבל מה זה תיקונים? מה נזכרת כבר שבאמצע החיים?
תשחררי. תשאיר את זה מהר, קשר זוועה. תראי, כל הציפורים התחילו לעוף בשנייה שהתחלת לשיר. יאללה, הדקה שלנו הבאה, בואי. סליחה? את בסדר? כן, אני... תהיה סחרחורת קטנה. את רוצה אולי לשבת על הספסל? לא, אני בסדר. תודה. חכי רגע. תמיד רצתי מהחברה השחרחורת שלך. מה? נמאס לה לקום מוקדם בבוקר? כן, נמאס לה. את האמת, גם לי כבר די נמאס. אני רע, נעים מאוד. ואז פתאום הטייס אומר ברמקול, עקב תקלה אנחנו נאלצים לבצע נחיתת חירום, אנא חזרו למקומותיכם וחיגרו חגורות בטיחות. אין לך מושג מה עבר לי בגוף באותו רגע. טוב, נו, ניצחת אותי. הרגע המחית שלך הרבה יותר שווה משלי. ברור שניצחתי. אני תמיד מנצחת. באמת? תמיד את מנצחת? תמיד. אנחנו עוד נראה את זה. אני חייבת ללכת.